טל, מה אתה מתכוון לשיר לנו היום? הבלדה על ירמיהו קר. ירמי, אתה שומע אותי ירמי, אתה צף בחלל. רגע. כמו אוגר על גלגל. אני מכירה את הקול הזה. מקיף את הכדור. היא מנסה להסיט את הציבור בעזרת שירה. נס ציונה כאן ירמי, האוגר וואנאוט, יש מסורת בקשר, המסר נקלט. ירמי, אנחנו רוצים שתזכור שבנס ציונה אתה גיבור. נס ציונה כאן ירמי. אז זה מדובר? נפלא. תעשו בבקשה גלו-אפ לרחובות. ירמי רצה שיהיה גלוח. משפחה שלי סקוויק בום. היא דיבבה אותו. איזה רעיון מוצלח.